שלום לכולם ולכולן, בוקר טוב, ערב טוב, ולא משנה מתי אתם צופים במפגשונית החזרה הזו, שיהיה לכם, חבר'ה יקרים, כמה שיותר טוב, כמה שיותר מהר. לי קוראים שייקה, ואנחנו בתגבור למילואימניקים ולמילואימניקיות בנושא המרכזי והאינטנסיבי של תזרים מזומנים, שמהווה לא פחות 40% מהבחינה שלכם. אנחנו נעבור על רוב ככל הסוגיות האפשריות, תמיד יכול להיות תחכום, מודה, אבל המטרה היא שאחרי שתבנו לעומק את תהליך העבודה, וכן, אני מודה, צריך לשנן חלקים גדולים ממנו, כי לא לכולם זה טריוויאלי, אז תדעו להתמודד עם רוב ככל השאלות. מה שנקרא, אני תמיד אומר, בין 32 ל-40. מה שנקרא, בטולרנס של שתי טעויות. זהו, לגבי נושאים אחרים, קשה להאמין שאנחנו נספיק לעשות אותם, אבל אולי ניתן התייחסות קצרה, ככל שיותר הזמן והמאמץ. מבחינתי, אם אנחנו יוצאים מהמפגש הזה ומבינים מה אנחנו צריכים לעשות בזמן המוקצב כדי להצליח תרגיל תזרימי מלא, קומפלט, עשיתי עבודה לא רעה בכלל, להתייחס לפרק הזמן ולהסמיכות לבחינה. עכשיו, מה שאני הכנתי למענכם כדי לייעל תהליכים שלא יהיה לנו זמן של העתקות וכאלה, כבר בניתי מראש תרגיל מייצג באקסל, שלחתי אותו בצ'אט, אחרי שנפתור אותו אני אעלה אותו גם לאתר של המילואים. אם מישהו לא קיבל אותו בצ'אט, הוא נכנס קצת יותר מאוחר, אז תגידו לנשלח עוד פעם. והתרגיל הזה כולל גם נתונים, גם נתונים נוספים, אבל בעיקר הוא כולל גם תבניות עבודה. עכשיו, כאן חשוב מאוד לומר, למרות הדמיון הרב בתכנים הלימודיים של המלכה ושלי, ומי שלא מכיר את המלכה, זו עדי ריינולד האגדית, אני לא מתחייב שאני פותר בדיוק כמוה, בסדר? אז אם אתם באים איתי, אתם זורמים איתי עם תהליך העבודה, מבחינת ניירות העבודה, אין לי דרך פשוט להסתנכן איתה על השפיט של הקומקום, בסדר? זה מה שאני עושה, אם אתם רוצים לזרום עם זה מצוין, אם לא, אתם רוצים לעשות התאמות, it's on you, בסדר? אבל הכל שאני אתן לכם הוא כלי מלא, זאת אומרת, אם אתה זורם איתו, אתה מצליח, בעזרת השם, בין טוב או את מצליחה, בין טוב למצוין. השתדלתי באמת לעשות מעטפת, יש שם ממש, אתם תכף תראו את כל התבניות העבודה, מה לשים בפלוס, מה לשים במינוס, איך אני מחלץ, טטטטטטם, בואו נתחיל במקום לדבר. אז בואו נראה את נייר העבודה שלי. אני לא צריך את הקורסבוק, זה הקורסבוק זה של הקבוצה שלי, רגע. חצי שנייה, איפה הקובץ שלכם? שתף את המסך. יופי. אז אני משתף את זה פה, ובדסקטופי. רגע, שנייה אחת. אני רואה שיש לי פה כמה חלונות שאני צריך לסגור כדי שלא ישתולל לנו. שאתם תחזיקו מעמד, אני מקווה. סייב. יש לי פה דברים פתוחים מיותרים שסתם יעשו לנו בלגן במעבר בין מסקים, בוא נראה. לא, נראה עכשיו תקין. קוויט וקווינטון. אז תודה רבה. והנה הקובץ הרלוונטי, והנה השאלה. חברת אין עליכם, כי אין עליכם, גייז, היא חברה עוסקת בחימום ומכירת נקניק לעוברי אורח. החברה דואגת לחלק נקניק חם בחינם לכל אנשי ונשות כוחות הביטחון. יופי, לא מעניין. מה כן מעניין? מעניין להלן יתרותיה המאזניות של החברה לתום 2022 ולתום 2023 בהתאמה. חבר'ה, אנחנו תמיד מקבלים בשאלות תזרים פירוט מלא על כל המאזנים. לפעמים יהיו סימני שאלה, אבל כל הערכים של הנכסים, ההתחייבויות או ההון שקיימים בחברה ייכללו, כמו שאתם רואים כאן. חוץ מהערכים המספריים, שבחלקם הקטן, בהחלט יכולים לכלול סימן שאלה או נעלמים שתכף נראה מה ההיגיון בחיתוך שלהם, יש לנו גם הערות. הערות מפנות לנתונים נוספים למטה, שהמטרה שלהן היא בעצם להדריך אתכם כיצד לפתור סעיפים מורכבים. כי מה שקורה בתזרים מזומנים בגדול, זה שהמטרה שלי היא לנתח כל שינוי שחל בלקוחות, בחייבים, במלאי, בהשקעות, כל שינוי בכל סעיף, אני צריך להיות מסוגל להגיד מה ההשפעה שלו על הדוח, על תזרימי המזומנים. ההשפעות יכולות להיות מאוד פשוטות, כי יש הרבה מאוד סעיפים שהשינוי בהם, חבר'ה, הולך למקום אחד. ואם ההפרש או הפער הולך למקום אחד, לא צריך נתון נוסף, לא צריך הערה כדי לטפל בו, צריך רק הגדרה. לעומת זאת, ישנם פריטים שעבורם השינויים מורכבים מכמה חלקים.
תכף נראה למשל שלגבי השקעה בניירות ערך סחירים, יש גם קנייה וגם מחירה וגם עליית ערך וגם ירידת ערך. יש הרבה בלגן, השינוי מורכב מכל מיני חלקים, ואני לא לוקח את כולו למקום אחד בדוח על תזרימי המזומנים. כשיש לשינוי מסוים כמה רכיבים וצריך לפרק אותו, דריל דאון שכזה, אז תקבלו סוג של הערה, ואני אספק לכם סוג של תהליך עבודה, שידע לפרק את השינוי כדי להגדיר אותו כמו שצריך. הבנתי שי, אז דוח תזרימי מזומנים, חוץ מזה שזה תזרים, הוא בתכלס לוקח כל סעיף, ואומר לך לאן הולך השינוי בו. ואם השינוי בו הולך לכמה מקומות, נקבל הערה שתסביר לנו איך לפצל את זה. זה בגדול. ואז אתה אומר, אוקיי, שי, תכלס, הבנתי בגדול, אבל בוא תראה לי מה אתה עושה. נפלא. הדבר הראשון שאני אוהב לעשות, ולא תמיד זה חובה, עניין של אסטרטגיה, זה לקחת את הטבלה עם נתוני השאלה, ולהעתיק אותה כדי להשלים אותה. עכשיו לאט, אתם במבחן לא צריכים להעתיק. אתם מקבלים הרי את הטבלה עצמה על נייר, אתם יכולים לקשקש על הנייר לדעתי. אבל אני, כדי להראות לכם את המצב לפני ואחרי, שתראו בדיוק איך נראית השאלה, ואיך אני פותר אותה, אני עושה copy-paste וזה קל כי זה באקסל, אוקיי? יופי. אז זו הטבלה שקיבלתי, ומה אני רוצה להשלים עליה? אני אומר, לפני שאני מנתח את השינויים, אני מאוד אשמח לדעת מהם הערכים השונים. לקבל טבלה מלאה. אחרי שתהיה לי טבלה מלאה, לחשוב ביחד. ואז אני אומר לעצמי ככה. קודם כל, סימני שאלה יכולים להיות בכל דבר. שתדעו, אתם מכירים, מי שלומד עם המלכה יודע. תמיד יש שחזורים, חילוצים. כל שחזור או חילוץ צריך להישען על נתון נוסף בדרך כלל, שיסביר מה השינוי שחל, ואו על נייר עבודה רלוונטי. בואו נראה למה אני מתכוון. נביט כרגע ספציפית על הון המניות ועל קרן ההון פרמיום. אני יודע שהון המניות גדל מ-90 ל-105, והפרמיה גדלה מ-130 ללא יודע כמה. על פניו אני צריך נתונים כדי להשלים אותה, אבל שימו לב לעוד אקט קטן שלפעמים עוזר מאוד, עוד לפני הגישה לשם. אני אומר שבלי קשר לשום דבר, תמיד ולעולם, סך הנכסים, להלן חלק עליון בטבלה שתקבלו כנתון, זה תמיד שווה לסך ההתחייבויות וההון העצמי יחד. כן שי, אבל איך זה קשור לפרמיה? שנייה כפר, שנייה. ב-2023 השוויון הזה מופיע כנתון. ב-2022 השוויון הזה לא מופיע בצורה מפורשת, אבל אני לגמרי יכול להניח או להסיק את קיומו. זאת אומרת שאם אני או המלכה נתנו לכם את סך הנכסים בצד אחד, ולא נתנו את סך ההתחייבויות וההון, קודם כל, ואולי זה יעזור לי להמשך, אני יכול לומר בצורה מפורשת, ודאי שסך ההתחייבויות וההון הן בערך זה, ודאי. פופ. ופופ. בעצם אתם אומרים, שי, הבנתי. אז החץ הזה רק נועד להראות לך שהשוויון תמיד מתקיים, אבל בתכלס השתמשת בעיקר במעבר כאן. חסים שווים התחייבויות ועוד. אוקיי, אוקיי. גאצ'ה, מן, גאצ'ה. אשלונק, גאצ'ה. אוקיי. מה עם הפרמיה ועון המניות, שי? אז בואו נתחיל לרגע עם סימני השאלה פה באמת, ונאמר. לגבי הפרמיה אומרים לי ככה. אומרים לי שהפרמיה הייתה 130. ומה קרה במהלך השנה להון המניות והפרמיה שהם ערכים הקשורים זה בזה? בואו נראה. נעתיק את הדבר הזה בקטנה לשנייה, מול העיניים, ותראו את הנתון, נתון מספר 5. נכון? כתוב 5? כן. אמרו לי. במהלך שנת 2023 חילקה החברה מניות הטבה בשיעור 10% כנגד הפרמיה. אוקיי. כמו כן,
לאחר הנפקת ההטבה, הנפיקה החברה מניות נוספות במזומן, בתמורה ברוטו של 19,000 שקלים, עם עלויות הנפקה של 3,000 שקלים. איך כאב הראש הזה מתורגם לפרמיה? התשובה היא, יש לי תהליך עבודה, בואו איתי. עכשיו, איפה אני רואה תהליך העבודה? זה באותו קובץ. כתבתי אותו פעמיים, פעם אחת למעלה, כדי שנוכל להתלבש עליו, ללכלך אותו בחישובים. פעם נוספת, הכנתי לכם את נייר העבודה למטה, שיהיה לכם נקי, סתם כדי שתוכלו לעבוד איתו מול העיניים, אם תרצו, תרגילים נוספים. אז אני הולך לחלק המתאים, כי נתתי תהליכי עבודה למלא דברים, וחלק מתהליכי העבודה מתייחסים להון המניות והפרמיה. אלה הנתונים בתיבה הזו, וזה נייר העבודה לאט. אני מתחיל מזה שאני לוקח את הון המניות, יתרת פתיחה ויתרת סגירה. יתרת פתיחה היא תמיד היתרה על השנה הקודמת. כאן דיברו איתי על 2022 ועל 2023. אז אצלי יתרת הפתיחה היא לסוף 22, תחילת 23, לשנה המוקדמת מבין השתיים המוצגות. יתרת הסגירה היא לשנה המאוחרת מבין השתיים המוצגות. בצורה הזאת. ועל פי נתוני השאלה, יתרת הפתיחה פה היא 90, זה הערך משמאל, תסמכו עליי, בעון המניות. ויתרת הסגירה היא 105, ערך הימני. אוקיי, שי, ומה אתה רוצה? אני רוצה גם לרשום שהפרמיה, יתרת פתיחה, הייתה 130. הערך השמאלי, או הערך המוקדם יותר מבין השניים, לרשום פה תאריך. ויתרת הסגירה, וואלה לא יודע, אבל תכף נחשוב יחד. אוקיי. עכשיו אני אומר כך. קודם כל, נבחר... היי, רשמת בטעות 130 ביתרת סגירה של 23? או שזה לא אמור להיות 105? נכון, אתה צודק, זה 105. איזה מזל שיש לי אותך. ואז אנחנו אומרים, באמת אתם תהיו יותר זהירים ממני בהעתקה, אני טועה מלא בהעתקות. ואז אני אומר, אוקיי, מה קרה כאן? במהלך 2023, חילקה חברה מניות הטבה, בשיעור 10% כנגד הפרמיה. ואחר כך היא גם הנפיקה במזומן. אז שימו לב טוב, קודם היא הנפיקה הטבה, וכשכתוב הנפקת הטבה, אתם יודעים מה קורה? לוקחים את אחוז ההטבה, לוקחים את אחוז ההטבה, וכופלים אותו בערך הנקוב, כופלים אותו בהון המניות שזכאיות להטבה הזו. כלומר, בחברה היה הון מניות של 90,000, 10% הטבה זה תמיד יהיה ביחס להון המניות, ביחס ל-90,000 או 90,000 פלוס משהו, אם היו עוד הנפקות לפני ההטבה. אז 10% שיעור ההטבה כפול כל הון המניות שקיים. במועד שבו היא התרחשה, וזה 90,000, הון המניות גדל בעקבות הנפקת ההטבה ב-9,000 שקלים, 10% מהיתרה הזו, לפני ההנפקה הנוספת. עכשיו תגידו, שייקה, ומה זה אומר כנגד הפרמיה? או, כנגד הפרמיה, זה בסך הכל אומר שכשמנפיקים מניות הטבה, משהו אחר חייב לקטון, כי זה הנפקה ללא תמורה. אז משהו גדל, משהו אחר קטן, טוטל אפס. העובדה שהנפקת ההטבה היא כנגד הפרמיה, זה אומר, כמו שמופיע גם פה בנייר העבודה, שאני לוקח את הערך הנקוב של המניות שהונפקו כהטבה, וגם מקטין, לכן בתבנית זה במינוס, את סעיף הפרמיה בגובה הסכום של ההטבה הזו. סוגריים או מינוס, מה שאתם אוהבים, אני מאוד אוהב לשים בסוגריים, אבל... לא כזה משנה, כי זה מבחן אמריקאי. אוקיי, שי, בסדר, ואז מה? או, בזכות העובדה שאני שחזרתי או הצבתי את כל מה שאני יודע, נותר לי רק נעלם אחד בתיאור או בניתוח של סעיף הון המניות. יש כאן הנפקת מניות במזומן. הנפקת המניות הזו במזומן כאמור, אני לכאורה לא יודע את סכומה, אבל בתכלס הסיפור פה פשוט, כי 90,000 ועוד 9,000 אמור להיות 99,000, לא?
אם עובדתית הגעתי בסוף התקופה ל-105, זה אומר שבוודאות, בהגדרה, אני אוהב לקרוא לזה plug number, הערך פה חייב להיות 6,000, הערך שמשלים מ-90 ועוד 9 ל-105. זה מאוד חשוב. למה? כי אני בעצם מבין עכשיו מהנתון שאם הייתה הנפקה של 6,000 מניות במזומן, סליחה, 6,000 ערך נקוב במזומן, והתמורה היא 19,000 שקלים, אבל נוצרו עלויות הנפקה של 3,000 שקלים, זה אומר לאט שהתמורה פה נטו היא 16,000 שקלים. התמורה היא 19,000, אבל היו עלויות הנפקה 3, התמורה נטו היא 16. כשאני מנפיק מניות בתמורה נטו של 16, והערך הנקוב הוא 6, אז הפרמיה, שהיא ההפרש בין התמורה נטו 16, לבין הערך הנקוב של המניות שהונפקו, שהוא 6, הפרמיה חייבת להיות 10. ועכשיו, כשיש לי את יתרת הפרמיה היפה הזו, או סליחה, את ההנפקה בפרמיה, אני יכול להתחיל ולבדוק מה המשמעויות ומה עוד קרה, כי אין לי בעיה להשלים את יתרת הסגירה. זאת אומרת, מבחינת תהליכי עבודה למי שמתקשה לעקוב אחריי, התהליך היה כזה. ידעתי מה יתרת הפתיחה, גיליתי כמה הטבה הייתה. בשלב ראשון, זה התהליך החישובי הראשון שעשיתי לפני הצוות. אחרי שגיליתי כמה הטבה הייתה, חילצתי מה הערך הנקוב של ההנפקות הנוספות. אחרי שגיליתי מה הערך הנקוב של ההנפקות הנוספות, הועיל ונתון לי מהי התמורה נטו, יכולתי לחלץ את הפרמיה בתור ההפרש, בין התמורה נטו לבין הערך הנקוב. הנפקת ההטבה זה גם היה פה. ואחרי שאני יודע, יתרת פתיחה, חילוץ, פרמיה בהנפקה במזומן, פרמיה בהטבה, יותר נכון השינוי השלילי בפרמיה כתוצאה מההטבה, אני מגיע ליתרת הסגירה. זה השלב הרביעי והאחרון. פרמי יתרת סגירה זה מאוד חשוב, כי זה אחד מהדברים שרציתי כשיצאתי לי לדרכי בחילוץ סימני השאלה. ולפעמים המלכה יכולה לשאול גם ספציפית על זה, מה יתרת הפרמיה למועד מסוים. את זה עכשיו אני אפילו לא מתייחס ליגדים שליד, מה זה פעילות מימון וכו', נגיע לשם. כרגע לפי הניתוחים של מה משנה את הון המניות והפרמיה, יכולתי להשלים את יתרת הסגירה של הפרמיה, שזה מה שאני רוצה לטובת סימני השאלה בדוחות למעלה, כשלב ראשון. אז בואו נראה פה. קרן און פרמיה, לתום התקופה, 131. אוקיי. נסמן את זה בצבע, וכמובן כשאתם עושים דאבל קליק על זה בבית, אתם תראו מאיפה זה בא, מלמטה וכו'. יופי. ברגע שיש לי רק נעלם אחד בהגדרה, בסך הנכסים או בסך ההתחייבויות והעון, אין בעיה למצוא אותו, נכון? הרי סיכום כל הערכים האלו, 79 ועוד 23 ועוד 22, צ'יקי צ'יקי צ'יק, הטוטל חייב להיות 1,453,000. אז אני יכול לסכום ולראות מה חסר, או לבנות משוואה עם X, מה שאתה אוהב אחי, אני אוהב לקחת את יתרת הסקירה, ופשוט להוריד ממנה את הסיכום של כל הרכיבים למעלה, וככה אני מוצא את הפלאג נאמבר של יתרת העודפים במקרה הזה. אצלכם בהחלט ייתכן שהנעלם יהיה במקום אחר, מה זה משנה? יופי. מפה אני יכול להמשיך ולעבוד בטכניקה המלאה יותר, כי יש לי את הדוח המלא ואני יכול גם לענות לשאלות ששואלות על יתרות של הדוח עצמו, ומפה אני עובר לתזרימי המזומנים לפי ההגדרה. עכשיו, הדרך שבה אני אוהב לעבוד על תזרימי המזומנים זה להתחיל מהסעיפים הקלים ביותר, כדי לקטוף נקודות, לפחות ככה אני עובד כשיש לי מצוקת זמן גדולה,
ואז אני עובר לסעיפים המורכבים ודואג לכלול גם אותה. הסיבה היא סיבה טכנית. אני כרגע לא פועל בכובע של מרצה, אני פועל בכובע של מתרגל. ומה מתרגל אומר? איך סטודנטים יצליחו במבחן, הוא לא אומר על מה הם יסיקו ברמה התיאורטית. וסטודנט יכול להצליח במבחן, בין היתר, אם הוא מנהל את הזמן יעיל ולא מבזבז זמן רב מדי על סעיפים שהם קשים מדי, לפחות לא בתור התחלה. ואז אני אומר, כדי לבדוק מה אני משלים פה ואיך עובד כל סעיף, אני אלך שורה שורה, רק על השורות שאין לידן הערה, ואני אעשה לנתח ספציפית אותה. למשל, המזומנים. כל מה שאני רואה פה במזומן, זה שחלה עלייה במזומן מ-95 ל-180. בדרך כלל לא שואלים על זה, זה יותר לצרכי בקרה, אבל אני מספר לכם שהמזומן פה עלה מ-95 ל-180, כנראה הוא עלה באזור 85. אז אני רושם פה, יש לי בתבנית סך השינויים במזומן, זה יהיה לפי 85. ההפרש בין שני אלו, סתם סעיף מטומטם. סעיף פחות מטומטם, שלפעמים שואלים עליו שאלה בפני עצמה, זה השינויים בלקוחות, בחייבים, במלאי, בספקים ובזכאים. כל השינויים הללו, אלה, וגם אלו, תמיד רגע, וגם אלו, תמיד הולכים, תמיד נזקפים, חבר'ה, לפעילות שוטפת, או להתאמות לרווח במסגרת הפעילות השוטפת, אם בא לי להיות ככה מדויק בהגדרה. כמובן שבתבנית העבודה שהכנתי, אני התייחסתי לזה בצורה מאוד מאוד מפורשת ומלאה, אבל תכף נראה בדיוק למה אני מתכוון. בכל מקרה, אני מאוד אוהב להתחיל מהסעיפים האלו, שהולכים בצורה מאוד פשוטה יחסית לפעילות השוטפת, לפי ההגדרות שיש מאחורי מיגיון. אבל אפשר גם איכשהו לשנן אותן, ואז אני אומר, לפעילות להתאמות. לרווח, בסוגריים, פעילות שוטפת זה נקרא. ובואו נראה איפה זה מופיע, אופ, בנייר העבודה שלי. כי למשל, שימו לב, חלה ירידה בלקוחות. ירידה בסכום של 47,000 שקלים. איך זה משפיע? יכולה אשכרה להיות שאלה אמריקאית כזו. מהי ההשפעה של השינוי בלקוחות על הדוח על תזרימי המזומנים לשנת 2023? הלקוחות ירדו ב-47,000, השאלה מה ההיגד הרלוונטי לזה בתזרימי מזומנים, והתשובה שלי פשוטה. אני הולך לפה. כשחלה ירידה בלקוחות, בחייבים, או במלאי, ואו, תמיד הערך הזה מהווה התאמה חיובית לתזרים המזומנים מפעילות שוטפת. יש מאחורי זה גם היגיון. אם חלה ירידה בלקוחות, כנראה גביתי מהם. ככה נכנס כסף. אבל בגדול, ירידה בלקוחות במקרה הזה, וזה נשלים עוד דברים, הירידה הזו היא בגדר תזרים חיובי. הירידה הזו היא תזרים חיובי. זה קצת מיינפאק, כי ירידה בלקוחות נשמע לי כמו מינוס, אבל לא. זה ירידה בלקוחות שאומרת שגביתי מהם, וזה תזרים חיובי, וזה תמיד כך. אותו דבר לגבי ירידה בחייבים וירידה במלאי. תמיד. מהסיבה הזו, אחרי שסיווגתי את הירידה בלקוחות בתור ערך חיובי בהתאמות לרווח פעילות שוטפת, גם ירידה במלאי, אני יודע שדילגתי על חייבים, תשפיע לחיוב על תזרים המזומנים מפעילות שוטפת. כותב פה, ירידה במלאי, זה כתוב לכם בתבנית למטה, אל תדאגו, הנקייה. אבל ירידה במלאי, מה הייתה הירידה? מ-75 ל-72, ירידה של 3. ומה לגבי הירידה בחייבים? זה אותו דבר, אבל הייתה עלייה בחייבים. אם הייתה עלייה בחייבים, זה בדיוק להפך, זה גם מופיע כך בתבנית. חכו רגע, אני אראה לכם איך זה מופיע בתבנית. שנייה, תראו מה עשיתי. כתבתי לכם, אם אני מזהה עלייה בלקוחות, בחייבים או במלאי, תמיד ארשום במינוס. אם אני מזהה ירידה בלקוחות ואו בחייבים ואו במלאי, תמיד בפלוס. בסדר? במקרה שלנו, עלייה בחייבים צריכה להיות במינוס. אני כותב כאן, עלייה בחייבים, זה יהיה במינוס. אז עלייה במינוס, יופי, ככה, מאוד יפה.
טוק, תודה. לגבי ספקים וזכאים, שזה גם להתאמות לרווח פעילות שוטפת, אני תמיד לוקח את זה להתאמות לרווח, אבל לא באותו סימן, זה לא, זה בדיוק ההפך. כלומר, ירידה בחייבים ואו ירידה בזכאים זה במינוס להתאמות לרווח פעילות שוטפת. תראה, תראה שאיך זה מופיע. אז פה זה קצת קטוע לי, כי כבר התחלתי לרשום דברים אחרים, אבל תראו את התבנית למטה. אמרתי, אם יש עלייה בספקים ואו בזכאים, זה בפלוס. אבל אם יש ירידה, סימן ששילמתי להם ופרעתי להם התחייבויות, לכן זה במינוס. אז במקרה שלנו, מה עוד יש כאן? יש כאן, אמרנו, ירידה בספקים, שירידה בספקים זה במינוס. ירידה או קיטון לא אכפת לי. אני עושה ירידה, זה 29 ירידה לדעתי, יופי, ויש לי גם, אופה, עלייה בזכאים, ועלייה בזכאים זה בפלוס, מבחינת היגיון זה כי עדיין לא שילמתי להם, עלייה בזכאים בפלוס. יופי. אז אני כבר יודע לענות לכל שאלה, אם תהיה לי שאלה אחת או שתיים שמדברת ספציפית על השינויים הללו והשפעתם, תמיד התשובה שלי תהיה זהה. השינוי בחייבים משפיע כהתאמה שלילית לתזרים המזומנים מפעילות שוטפת עתית עתית עתה. עכשיו, אני לא רוצה לפגום בדרך שבה אני מסביר מבחינת הפלואו של התהליך, אבל אתם תראו שאחר כך גם כתבתי שאלות קצרות על זה בסגנון מבחן, אז אל תדאגו. פשוט הטענה שלי היא שאם אני יודע את התהליך המלא, אחר כך לקחת מפה לתשובות לשאלות, זה חרטה ברטה, והשאיפה. אוקיי, אז בעצם סיימתי לדון, ואולי אני יכול לציין את זה באיזשהו צבע אפור כהה, כדי לדעת שסיימתי לטפל בזה, או שאתם במבחן תעשו ליד זה וי או משהו, בכל הסעיפים הללו. כדי לא לשכוח לטפל בשום דבר, זה מאוד חשוב. קרה לי כמה פעמים שפתרתי תרגילים עם סטודנטים, שכחתי לטפל בסעיף, כי לא סימנתי אותו. אני ממשיך עם עוד כמה סעיפים קלים. שאגב, לא כולם חייבים להופיע. משיכת יתר מבנקים, הלוואות לזמן קצר והלוואות לזמן ארוך. כל הסעיפים האלה עובדים בצורה מאוד מאוד דומה. כל מה שקשור להלוואות לסוגיהן, וגם משיכת יתר זה סוג של הלוואה, זה עובר לפעילות מימון. רגע, עושה את זה עם איזה מסולסל יפה למענכם. כל השינויים בסעיפים אלו, רגע אני אעשה את זה בצד השני אולי, אופה, פירוטכניקה, כל זה הולך לפעילות מימון. איפה בפעילות מימון? תכף נראה, הכנתי לכם תהליך. אבל שתדעו, כמו שמה שסימנתי במסגרת זה פעילות שוטפת התאמות לרווח, המתוקים האלה, אם אתם נתקלים בהם, פעילות מימון, nicely done. הלוואות זק, זמן קצר. אוקיי. ואני אומר לעצמי את הדבר הנחמד הבא, איך בדיוק זה משפיע? אז התשובה היא שכשאני מקטין הלוואות, אני בעצם מוציא כסף. זו הנחת העבודה. ולכן התזרים יהיה שלילי. כלומר, ירידה בהלוואות או במשיכת יתר, זה תזרים שלילי. כי הוצאת כסף כדי להקטין את ההתחייבויות שלך. ולהפך, אם מדובר בערך כלשהו כאן שגדל, ההשפעה תהיה חיובית. בואו נראה איך זה מופיע בתבנית. עלייה, נטילה או לקיחה, זה אותו דבר, של הלוואות לזמן קצר או זמן ארוך, אני אוסיף גם, או משיכת יתר, שזה אותו דבר, וירידה, פירעון או סילוק הלוואות, לזמן קצר, לזמן ארוך, משיכת יתר, עלייה בהלוואות, תזרים נכנס. ירידה בהלוואות, תזרים יוצא, אז בואו נראה. יש לנו כאן ירידה במשיכת יתר, זה כמו לפרוע משיכת יתר, ואם ירידה במשיכת יתר, אז זה בסימן שלילי, כי יצא כסף, כך גם בתבנית. יש לי ירידה בהלוואות לזמן קצר, גם יצא כסף, סימן שלילי.
ויש לי גם ירידה בהלוואות, אני קצת דורס פה דברים, לזמן ארוך. אין מה לדאוג שאני דורס, כי יש לי את התבנית למטה לא דורסה. הלוואות לזמן ארוך דווקא עלו. עלייה בהלוואות לזמן ארוך, תזרים חיובי. כלומר, פשוט לוקחים את השינוי בסימנו הטבעי, מאוד פשוט, מאוד כיף. זה נאמבר, זה כך. יש! זאת אומרת, שאם שאלה אמריקאית במבחן, תשאל באופן ספציפי על ההשפעה של השינויים בהלוואות על תזרימי המזומנים, אני אוכל לענות עליה רק לפי זה, בלי הדוח כולו, בלי כל הפירוטים והסיכומים, שגם אותם נצטרך כדי להוציא באמת ציון טוב. אני מסמן את זה בצבע אחר, או אתם יודעים מה? מסמן את זה אולי בצבע אחר, אבל דהוי, כדי לוודא שעניתי על זה גם. תכף נראה איזה דהוי. גרין, כן, בוא ניקח איזה גרין דהוי. יש לך איזה גרין דהוי? אני רוצה משהו טוב כזה, משהו אלגנט. כן, תראה איזה גרין דהוי זה. אבל קצת דהוי מדי אולי, דקה. כן. שוב, אחרי זה אני יכול להחזיר את זה לשחור אם זה מעצבן. פשוט כדי לדעת שמה שבאפור, טיפלתי בו בהתחלה וזה חרטה. אחרי זה טיפלתי במה שבירוק, שהוא גם יחסית חרטאוויית, כי הכל לפעילות מימון בסימן הטבעי, ואז all hell breaks loose, והגיע הזמן לטפל בנתונים הנוספים. עכשיו, אין מה להיבהל, פשוט צריך לעשות עבודת ידיים, כי לכל סעיף מורכב פה בניתי נייר עבודה יהודי עבורו, כמו שראינו במקרה של הון מניות ופרמי. So, אני מתחיל עם נתון מספר אחת, שמדבר על השקעה בניירות ערך סחירים. אני מעתיק את הנתון הזה, קודם כל, כדי שיהיה לי מול העיניים. במבחן זה יותר קל, כי זה לא אקסל, אז המבחן פתוח מול העיניים כל הזמן. ואני מעתיק את זה לפה רק כדי שכל הנתונים יהיו ביחד, ואני אוכל להעתיק אותם למטה, תכף. טיטריטטי. תתעלמו מאחד ושתיים, נדפק את זה. אוקיי, שי, ראיתי ניירות ערך מהנתונים, מה אני עושה איתם? או, ניירות ערך סחירים, a.k.a. השקעות למסחר, same shit, different day, עובדות לפי נייר העבודה הזה לטובת ניתוחן, ולמה הכוונה? אני מתחיל תמיד, כמו בכל סעיף מורכב, מיתרת הפתיחה, היתרה שרשומה כרגע משמאל, 250 אלף, היתרה לתום 22. הופה, ותמיד היתרה לשנה המוקדמת מבין השתיים שנתונות בשאלה. יתרת סגירה ל-31 בדצמבר 2023. מקווה שאני אעתיק טוב הפעם, 288,000. יופי שייקה. איך אני משלימה את הפאזל? עכשיו אני אלך לנתונים הנוספים. החברה רכשה בשנת 2023 השקעות למסחר בעלות של 88,000. שימו לב, כשאני קונה השקעות למסחר, מה קורה? קודם כל, ההשקעות למסחר גדלות, יש לי יותר מהן, כי קניתי. לכן זה בסעיף עצמו, בפלוס. אבל תכלס, זה מוציא ממני כסף. לכן, מבחינת תזרימי המזומנים, זה במינוס. עכשיו, יש חבר שאומרים, שי, אני לא מבין למה אתה עושה את זה בלגן פעמיים. עניין של טעם, כל אחד אוהב אחר. אני אוהב להסביר קצת את ההיגיון שאומר, מצד אחד, כשאני קונה השקעות למסחר, הסעיף עצמו, ההשקעה עצמה, גדלה. מצד שני, ברמת ההשפעה על תזרימי המזומנים, ההשפעה היא שלילית, כי הוצאתי כסף לשם ביצוען של ההשקעות האלו. נאמבר? יופי. עכשיו, זה נורא נחמד, אני כבר יכול להשלים אותו בטבלה או בדוח עצמו הסופי, אבל נחכה שנייה ונראה מה עוד אני רואה פה. כמו כן, מכרה החברה השקעות למסחר מתוך אלו שהיו בה בדצמבר 22, שערך הספרים שלהם הוא 85, בתמורה ל-72. מה אתה רוצה, שי? אז לאט. כשאני מזהה מכירה של השקעות, גם מכירה של רכוש קבוע דרך אגב, אני אוהב ללכת הצידה, יש לי חישוב עזר שמנסה להסביר לי מה המשמעות של מכירת הפריט.
רווח או הפסד ממכירה של השקעה למסחר לוקח בחשבון את תמורת המכירה, את הסכום הכספי שקיבלתי, ולמרות הסיפור המעייף, התמורה עצמה נתונה בצורה ברורה בשורה השלישית. ומזה צריך לנקות את ערך הספרים של ההשקעה. במילים אחרות, אמרו לי שמה שמכרתי הוא 85,000 שקלים ערך ספרים. זה הסכום שבו זה הופיע במאזן. חשבתי לפי המאזן שאקבל 85, בפועל קיבלתי 72. אני לוקח את תמורת המכירה, מוריד את ערך הספרים, את הסכום שבו הופיע הפריט שנמכר, ואני מקבל את רווח ההון או הפסד ההון, תלוי האם ההפרש בין הערכים הוא חיובי או שלילי. אם ההפרש חיובי זה כנראה אומר שהתמורה היא גבוהה יחסית, ואז נוצר לי רווח הון, התמורה גבוהה ממה שחשבתי לקבל, התמורה גבוהה מערך הספרים, ואם ההפרש שלילי, סימן שקיבלתי פחות, ונוצר הפסד הון או הפסד מהמחירה או הטבר. במקרה שלנו, לצערי, הפסד הון, לפי החישוב, 72,000 פחות 85,000. עכשיו שימו לב טוב, הניסוחים במבחן לא בהכרח חופפים לניסוחים שלנו, במבחנים לדוגמה או בתרגילים. למשל, במקום להגיד שמכרו השקעות שערך הספרים שלהם הוא 85,000, יכלו להגיד שמכרו מחצית מיתרת הפתיחה. בסדר? נניח שזה היה הניסוח. אם מכרנו מחצית מיתרת הפתיחה, זה בעצם דרך לרמוז לנו שערך הספרים של הנמכר הוא מחצית מ-250. אז אל תיבהלו מזה, תראו איך הגדירו. אוקיי? כאן אמרו מה ערך הספרים של הנמכר, לפעמים במקום להגיד זאת מפורשות, ירמזו בדרך אחרת. זהו. מה אני עושה עם תמורת המכירה ועם רווח או הפסד ההון? טוב ששאלתם. אני לוקח את תמורת המכירה בסימן שלילי לסעיף, ואת רווח ההון או הפסד ההון בסימן חיובי או שלילי, תלוי במקרה, כאן זה הפסד הון, לסעיף. אין פה רווח הון, זה לא רלוונטי. יש פה הפסד הון, שהוא במינוס. עכשיו, הרבה אומרים לי, שי, למה תמורה ממכירת השקעה זה במינוס? והתשובה שלי פשוטה. כשאני מוכר השקעות, יש לי פחות השקעות, נכון? ההשקעה עצמה יורדת, מכרתי אותה. מה שכן, ואת זה רואים בתבנית וגם בהיגיון, מבחינת ההשפעה הכספית, ההשפעה הכספית היא חיובית. היא נכנס כסף. בדיוק כמו ברכישת השקעה, נכון? רק הפוך. כשאני קונה השקעה... שאלה. כן, שנייה. כשאני קונה השקעה, ההשקעה גדלה ויוצא כסף. תזרים שלילי לפעילות השקעה. כשאני מוכר השקעה, ההשקעה קטנה ונכנס כסף. ולכן זה אותו היגיון, רק הפוך. רגע לפני שנדבר על ההפסד וההשפעה שלו, שזה גם חשוב, אז כן, מה השאלה? אז למה בעצם לא כותבים פחות 85,000? שאלה מצוינת. בגדול זה כן פחות 85, אבל לא כל ה-85 הולך לאותו מקום. ולמה? כי 72 זה כסף אמיתי שקיבלתי, 13,000 זה נתון חשבונאי שבכלל לא משפיע על המזומן. הרי את ה-13 הזה את לא מוציאה מהכיס, נכון? את גם לא מכניסה אותו לכיס. זה נתון כלכלי רעיוני. לכן צריך לבטל אותו מפעילות שוטפת, ואם לא היית עושה את זה, היית חושבת שכל ה-85 הוא כסף שנכנס, וזה לא נכון. אוקיי, תודה. אוקיי, עכשיו מה שנותר לי, אז קודם כל בבקשה כמובן, ועכשיו אני רוצה רווח או הפסד מעלייה או ירידת ערך. וכאן נשאלת השאלה, איך אני אדע למצוא אותן? אז קודם כל, רגע, ייצרו שנייה. כמו כן, החברה רכשה השקעות למסחר ב-1 באפריל 23 בעלות 70,000. זה כמו כן, זה בנוסף, הייתי צריך לרשום בנוסף, זה ניסוח יותר טוב. אבל החברה רכשה עוד השקעות של 70,000 ועוד השקעות של 30,000. הבנתי. זאת אומרת שהיא רכשה כמה פעמים, הבנתי. אז זה לא רק 88, מצטער, זה עוד 70.
ועוד 30. ובמקום כמו כן אני ארשום בנוסף, בסדר? אל תדאגו, בבחינה שלכם המלכה מקפידה, ניסוחים בונבון. אז רכשתי, כל הרכישות נכנסו פנימה, ועכשיו החברה מודדת השקעות למסחר לפי שוויין ההוגן, וזוקפת עלייה או ירידת ערך לרווח והפסד. עכשיו קבלו, איך אני יודע אם יש עלייה או ירידת ערך? התשובה היא plug number. למה הכוונה? 250 ועוד 188, פחות 72, פחות 13, כל זה ביחד יוצא 353,000. מה לדעתכם גרם לכך שבמקום 353 יש לי 288, עלייה או ירידה? לדעתי די ברור שירידה, נכון? אם סכמתי פה וקיבלתי סכום שהוא יותר גבוה מיתרת הסגירה, כנראה הייתה ירידת ערך. ואם סכמתי את כל השינויים פה וקיבלתי סכום שהוא יותר נמוך מיתרת הסגירה, כנראה הייתה עליית ערך. במקרה שלנו יש הפסד מירידת ערך. אני עושה את זה קצת טכני, אבל זה כמו למצוא איקס או נעלם. אין רווח מעליית ערך, זה לא רלוונטי, כמו הפרופיל שלי בטינדר למי שמכיר. ושימו לב טוב, הפסד מירידת ערך הולך לפעילות שוטפת בפלוס. למה בפלוס? כי בעצם מדובר מצד אחד בהפסד, אבל לא באמת יצא כסף אמיתי. לכן עושים התאמה או ניטרול של ההפסד הזה. אני יודע, קצת קשה להבין את הכל ככה במהירות, לכן דאגתי לייצר גם את התבנית, אבל זה הרעיון. אם יש הפסדים שהם לא באמת במזומן, צריך לבטל אותם. וביטול של הפסדים והוצאות שאינם במזומן, זה בצורה חיובית. זהו, אם היה רווח מעליית ערך שהשפעתו חיובית, אבל לא נכנס כסף, ההתאמה הייתה שלילית. שוב, גם זה מופיע בניירות העבודה שהכנתי למענכם. אוקיי, סיימתי לגמרי עם ההשקעות למסחר, ואני יכול לשבץ את ערכיהן בדוח על תזרימי המזומנים, או להמשיך הלאה עם הסעיפים האחרים, מה שיותר נוח. לי אין כוח בסוף היום לחזור לדוח, אז אני אעשה זאת עכשיו, ואני אשבץ את הערכים. איפה תשבץ, שי? אז ככה. רכישת השקעות למסחר זה פעילות השקעה במינוס. אני קורא לזה כאן קניית השקעות למסחר, או קניית ניירות ערך סחירים, same shit, different day, זה בפעילות השקעה במינוס. תמורה ממכירת השקעה למסחר מכניסה לי כסף מפעילות השקעה, כמו שרואים בנייר העבודה. הפסד הון ממכירת השקעה למסחר הוא לא כסף אמיתי שיוצא, עושים עליו התאמה חיובית. והפסד מירידת ערך השקעה למסחר, אין כאן רווח, הוא לא באמת כסף שיוצא, גם עליו עשיתי התאמה חיובית לרווח בפעילות שוטפת. זהו, סיימתי עם זה, וכמובן יכולים גם לשאול אותי שאלות נקודתיות, למשל מה היה הרווח או הפסד מעלייה או ירידת ערך וכיצד הוא השפיע וכו'. כלומר, גם יכולים לשאול על הדוח כולו כמצרף, וגם על פריטים ספציפיים שניתחתי בתוך ההתייחסות לסעיף או בשחזורים, עניין של טעם. כאן אני רק ארשום לי שמבחינת תהליך עבודה, אולי לחלקכם יהיה יותר קל לראות את זה ככה, אני קודם חישבתי את הפסד ההון, רגע, כצעד ראשון, ורק אז, אחרי שהיה לי את הפסד ההון, חילצתי בצעד הבא את הנתון החסר של הפסד מירידת ערך. ותשימו לב, כמו תמיד, שאתם לא יודעים איפה יהיו לכם הנעלמים בבחינה. אתם צריכים להכיר מצוין את ההגדרה, איפה שיהיה נעלם, אם זה רק נעלם אחד, ברוך השם. יופי.
סיימתי עם הסעיף המפלצתי הראשון, ואני בנוי נפשית לסעיף המפלצתי הבא. אתם רוצים ריסס קצר? או שלהמשיך לסעיף הבא, או איך אתם רוצים? תספרו לי סטטוס נשימות. כי אני לא רוצה להיות אוטוסטרדה, ולפעמים קצת לא נעים לכם, וזה אני... לדעתי אפשר להמשיך. אם מישהו חושב אחרת וצריך ריסס וזה אין בעיה, אני לא, הפסקות אני לא אוריד לכם אותן מההספק. אנחנו פה מסיימים את התרגיל הזה פרפקט עד שלא כולם מבינים, טוב? שלא תרגיש שלא בנוח ממני. אוקיי. אם זה כך, אני עובר לסעיף המפלצתי הבא, השקעה בניירות ערך ספרים טיפלתי, מכונות נקניק. אוקיי. קודם כל, אתם יודעים מה אני אוהב לעשות. יש לי תהליך עבודה שאני מאוד אוהב. אני לוקח את הנתונים האלה, שם אותם מול העיניים יחד עם הנתון המילולי, ואז עובר עם שני הדברים הללו לנייר העבודה שלי ומתחיל לנתח כמו סוס. בואו ניקח את זה כמו סוס. רגע, זה... יופי שייקי. רכוש קבוע, ואגב קרקע זה אותו דבר עם שינויים מאוד קטנים, נעשה גם אותם, אבל רכוש קבוע. הנה נייר העבודה. כשאני עובד עם רכוש קבוע, אני אישית, כל אחד איך שהוא רגיל, אוהב לעבוד עם עם טבלה ראשית ועם שלוש טבלאות ביניים, כי זה טיפה יותר מורכב. אני אוהב לעבוד עם הגדרה של רכוש קבוע נטו, שזה אומר עלות מופחתת, עלות בניכוי פחת מצבר, שומע את זה גם פה, יתרת פתיחה עלות מופחתת, עלות בניכוי פחת מצבר, ויתרת סגירה עלות מופחתת, עלות בניכוי פחת מצבר, ולמטה אני עובד עם הערכים בצורה שהיא יותר נפרדת, עלות בנפרד ופחת מצבר בנפרד, תכף נראה עניין של טעם. אז אני מתחיל. קודם כל, בגלל שהנתונים פה הם ברמת הברוטו, אז אולי נתחיל מהם, מה שבא לכם. אני אתחיל מהעלות. עלות ברוטו של רכוש קבוע ללא ניכוי פחת מצבר, לתחילת התקופה היא הערך השמאלי 90,000. עלות ברוטו, תום התקופה, יתרת סגירה, ערך ימני, 100,000. הצבא, לא מחשב כלום. פחת מצבר. אני אישית אוהב לעבוד עם פחת מצבר בערך מוחלט. זה אומר שאת המינוס 30, כי פחת מצבר מקטין נכסים, אני רושם אותו כאן. בערך מוחלט, ו-34 בערך מוחלט גם. יופי, סיימתי עם ההצבה הכי בסיסית שלי. עוד דבר שאני יכול להציב באופן מאוד בסיסי זה שיתרת הפתיחה היא מן הסתם בעלות מופחתת, עלות פחות פחת נצבר למועד זה. 90 פחות 30, עלות פחות פחת נצבר, זו עלות מופחתת. ועדיין ברמת הצבת נתונים, יתרת סגירה עלות מופחתת היא 100, עלות פחות 34 פחת נצבר לאותו זמן. טוב, הצבתי את כל מה שאני יודע, עכשיו אני הולך לנתונים הנוספים. זה כל הנתון הנוסף, היה כל כך קצר? כן, סבבה. זה לא תמיד מאוד ארוך דרך אגב. אוקיי. ב-2 באפריל 2023, החברה רכשה מכונות חדשות לחימום נקניק, שעלותן 100,000 שקלים. אוקיי. כמו כן, החברה מכרה מכונות נקניק במזומן. רגע לאט, למה לקרוא כל כך הרבה? בוא נראה מה אני יכול לעשות עם המשפט הראשון. רכישת רכוש קבוע פלוס 100,000 נתון. ורכישת רכוש קבוע עושה כמה דברים. היא מגדילה את העלות ברוטו, היא מגדילה את הטוטל בעלות מופחתת, והיא כמובן מהווה תזרים שלילי, כי אני משלם כסף לטובת העניין. אם לא נאמר אחרת, כשאני קונה אני משלם במזומן בהקשר הזה. נלך לפה, יופי.
כמו כן, מכרה החברה מכונות נקניק במזומן, שהפחת הנצבר עליהן 10,000. שימו לב, אם אני מוכר מכונה, אז היא נעלמת מהדוחות הכספיים. גם העלות שלה וגם הפחת הנצבר שלה נעלמים לגמרי. ולכן אני טוען שאם הפחת הנצבר של מכונות הנקניק שנמכרו הוא 10, כשאני מוכר את המכונה, הפחת הנצבר הזה מתאפס, ולכן פה בניתוח הפחת הנצבר כתבתי, פחת נצבר פריט שנמכר מתאפס, מקטין את סך הפחת הנצבר בערך מוחלט, מינוס 10. אוקיי, שי, וזהו? כמעט. אני מספר לכם שאחרי הנתונים הללו אני גם רואה שהתמורה של המחירה היא 78,000. גם זה נתון שאני יכול להציב מאוד בקלות. נתון, המצאתי. אז בעצם בהצבה מאוד מאוד זהירה, יש לי תהליך עבודה מאוד טוב להתחיל ממנו. למה? כי אין לי שום בעיה לחלץ כעת כמה עלה לי הרכוש הקבוע שנמכר. זה יהיה בעצם הנעלם היחידי. רגע. אופה. הנעלם היחידי פה בניתוח העלות ברוטו. 90 ועוד 100 זה 190. כנראה שהרכוש הקבוע שנמכר עלה 90. כי 100 ועוד 90 זה 190, חייבים להוריד 90 במסגרת הנתון הזה כדי להגיע ל-100. הרבה פעמים 90 זה מעצבן, אבל זה מה יש. אני מחלץ את מה שחסר, זה היה החילוץ הראשון שלי. החילוץ השני הוא הוצאות פחת. אני יודע שהפחת הנצבר היה 30, ובעקבות המחירה הפחת הנצבר קטן ב-10, כלומר אמור להיות 20. אבל עובדתית, הפחת הנצבר, הוא לא 20, אלא 34. ולכן כנראה הייתה עלייה בפחת הנצבר שנובעת מהוצאות פחת בגובה ההפרש. 30 פחות 10 זה 20, 20 כנראה ועוד 14. זה החילוץ השני. את העלות של הרכוש הקבוע שנמכר, יחד עם הפחת הנצבר של הפריט שנמכר, אני מאוד אשמח לקחת את שניהם יחד לעלות מופחתת של הפריט שנמכר, כי אני יודע בכמה מכרתי אותו, זה נתון, אבל אני חייב לדעת מה העלות המופחתת שלו, כדי לדעת האם הרווחתי או הפסדתי במחירה. לכן אני צריך להוריד את העלות פחות הפחת הנצבר של מה שמכר, להוריד מינוס את העלות של מה שנמכר 90, בניכוי הפחת הנצבר של מה שנמכר 10, כלומר הפריט שנמכר היה אמור להיות שווה 80,000, תכלס הוא נמכר ב-78,000, והועיל ותמורת המחירה יצאה, מה לעשות, נמוכה יותר מהעלות המופחתת, נוצר פה הפסד הון במחירה. אלה היו צעדי העבודה שלי. כששוב, לא תמיד אלה צעדי העבודה. אני מציב איפה שיש, שובר את הראש, מה לעשות עם מה שחסר, מניין לעין ללכת. כשיש לי את כל הנתונים האלה, לדעתי לא יהיה לי עכשיו קשה מדי. בואו נראה. התמורה ממכירת רכוש קבוע, אני יודע אותה, היא מקטינה את הרכוש הקבוע, אבל היא כמובן תזרים חיובי לפעילות השקעה. רווח ההון מהמחירה לא קיים, אין פה. אבל הפסד הון מהמחירה קיים ועוד איך. הפסד הון ממחירה הוא לא באמת כסף שיוצא, ולכן מייצרים עליו התאמה חיובית. והוצאות פחת שהצלחתי לחלץ בירוק, גם אין סבבה. הוצאות פחת מקטינות את הערך נטו של הפריט, אבל תכלס זו התאמה חיובית.
סיימתי עם עוד סעיף מפלצתי שנקרא... אפשר שאלה? כן. זה לא משנה לי מתי היא קונה ומוכרת את, ה... את הרכוש הקבוע הזה? זה לא משנה לי את התרגיל עצמו? כאילו אם זה אמצע שנה, אז את... אם אני יודע את הפחת הנצבר עליו, אז לא. אוקיי, כי נתון... אני לא יודע, אז לכאורה אני צריך לחשב. אוקיי, נכון, נכון. בדרך כלל אנחנו לא אוהבים ללכת לשם בשאלות תזרים, יותר אוהבים ללכת לשם בשאלות רכוש קבוע שמתמקדות בהן. אוקיי, טוב. היי, כשאתה אומר התאמה חיובית על הפסד, אתה פשוט מתכוון שזה לא משפיע על התזרים? זה משפיע בצורה של התאמה חיובית. המלכה אוהבת לקרוא לזה תזרים חיובי. בפעילות שוטפת, בעקבות התאמות לרווח. All in all זה לא באמת תזרים חיובי, כי יש לך את ההשפעה ההפוכה בתוך הרווח הנקי, אבל ככה אתה קורא לזה. מבחינתך אם זה בפלוס, זה בפלוס. ותכף נראה את זה כמובן, כי אני בניתי שאלות בסגנון הזה, ואני אתאם לכם את ההתייחסות שיהיה ברור, בסדר? כרגע אם אני יודע את זה, אני במצב טוב מאוד. אוקיי, אז עכשיו... אם זה פחות או יותר בסדר, אני רק לוקח את הטבלה המרכזת ומתחיל לשבץ. רכישת רכוש קבוע או קניית רכוש קבוע, יש לי, אני אפילו יכול לעשות הפנייה אם אני אצלן. תמורה ממכירת רכוש קבוע, יש לי, זה בפעילות השקעה. הפסד הון ממכירת רכוש קבוע, זה בהתאמות לרווח. צריך לדאוג לגרור את זה למטה בלי שיפגום לי בשום דבר. רגע, שנייה אחת, בופ. סקוזה. בוא לפה, תודה. הפסד הון. ממכירת רכוש קבוע, זה גם מופיע בתבנית לא לדאוג. ועוד פריט שהוא בהתאמה חיובית, זה הוצאות פחת. שוק, שוק. למה עושה לי את זה? אני שונא שעושה לי את זה אקסל. איגנור ארור. אוקיי. לדעתי סגרתי את זה יפה, מקווה שלא שכחתי כלום. ועכשיו אני עובר לסעיף המפלצתי הבא. קרקעות. כזה מפלצתי אחי. קרקעות. כמו תמיד איך אני עובד, אני לוקח את הסעיף עצמו, פתיחה וסגירה. save to clip, אני לוקח את הנתון המילולי שכולל מידע נוסף, ואת כל המתוקי הזה ניקח ביחד ונראה איך נעבוד איתו לפי נייר העבודה. ומה אמרנו על רכוש קבוע? שכאן זה היה מכונות נקניק, אמרנו שרכוש קבוע וקרקע זה אותו דבר, רק יותר פשוט, כי קרקע לא מופחתת. ולכן בקרקע אין הוצאות פחת ואין פחת נצבר. אז בואו נראה. עושה בדיוק את אותו רעיון, שנייה אחת, נזיז את זה קצת, שיהיה לי מקום. מקווה שזה לא דורס כלום. אוקיי, יופי. אני ממש מעתיק את כל הסעיף של הרכוש הקבוע, עם שינוי מאוד קטנים, כן? אני יכול לעשות גם על זה תבנית, אבל יש שזה אותו דבר. אז הדבר היחיד שהולך להיות פה זה שאין הוצאות פחת, לכן אתה, נגיד לך ביי ביי ביי, אחר כך הנתונים כמובן ועוד רגע, אין מה לדבר על נטו, זה פשוט יהיה קרקע. זהו, תהיה יתרת פתיחה ויתרת סגירה, אין משמעות לעלות מופחתת כמובן. ובניתוח קרקע, שוב, אותו דבר רווח או הפסד הון, תכף נראה. עלות ברוטו, זה בעצם הקרקע עצמה, אין משמעות לנטו וברוטו, ולכן אין צורך באמת לנתח את זה, האמת היא. שום שגם לא צריך את הניתוח הבסיסי של העלות ברוטו. זהו, גם. עושה את זה יפה, no border, תודה. את המספרים האלה, לא צריך אותם, ונראה מה אפשר להסיק ממה שקורה פה. אוקיי, אני מתחיל מיתרת פתיחה שהיא 758,000, אני עובר ליתרת הסגירה שהיא 1,200,000.
במהלך השנה מכרה החברה את כל הקרקעות שהיו לה. זה אומר שעכשיו אני לוקח את התמורה שהיא 820, בניכוי העלות של הקרקע שנמכרה, שהיא כמובן יתרת הפתיחה, כי זה מ-22, והתוצאה המתקבלת ברמת הפרש, זה דווקא יהיה רווח הון. הפרש חיובי. כמובן לא באמת צריך פה את כל הצבעים, כי רק הנתון הזה חושב. זה היה נתון. הופה. ולמה היה לי חשוב לעשות את זה? כי אם במקרה מכרתי קרקע, אז מה שקורה זה שהתמורה שלה מקטינה לי את הקרקע, מאפסת אותה, וזה הגיוני, ונכנס כסף בעקבות האירוע, כמו בתמורה ממכירת רכוש קבוע, אבל רווח ההון מהמכירה, לצד העובדה שהוא בעל השפעה חיובית, הוא לא באמת כסף שנכנס, ולכן עושים עליו התאמה שלילית ופעילות שוטפת, שוב, כמו שמופיע לנו בתבניות של רכוש קבוע. הפסד הון ממכירה לא רלוונטי פה, כי לא נוצר, ולכן אני יכול לחלץ כעת את עלות הרכישה של רכוש קבוע. כי 758 התאפס, פלוס 62 הייתי אמור להיות עם 62, ואז אני אומר, הרגע, טעות שלי, התמורה מהמחירה היא לא 758, טעיתי, 820, בסדר? זה התמורה. נקדיש את המילה, קודם עשיתי את זה טוב, כן, תמורה, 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 יופי, זה הכל בסדר. עכשיו, ולכן 758 אופס, סימן שאת כל ההפרש קניתי השנה. יופי. עכשיו יכול להיות שיהיה פער כאילו שלא מכרת רכוש קבוע? כן. אם לא מכרתי קרקעות, סימן שקניתי ב-442. לא שתמיד יהיו את כל האירועים. אני מנסה לבצע הכנה רחבה. אוקיי. אוקיי. וכשאני קונה רכוש קבוע לרבות קרקע, זה יהיה בפעילות השקעה במינוס. סיימתי עם הסעיף הלא באמת מפלצתי הזה, נכון? הרבה יותר קל מרכוש קבוע שיש עליו פחתי. אצבע את זה גם בצבע. אופ. יאללה, באו לפה. יש לי רכישת קרקע. זה כמו רכוש קבוע נוסף, אולי אני כתוב כאן קרקע שיהיה ברור. למרות שקרקע היא סוג של רכוש קבוע, אבל שיהיה מובדל. זהו. אז רכישת הקרקע, פה, אני אשים אותה בתזרימי מזומנים מפעילות השקעה, בסימן שלילי, רכישת, קניית קרקע, ממש לא אכפת לי, תזרים שלילי 1,200,000, יש לי גם תמורה ממכירת קרקע 820, יופי, והסוגיה האחרונה שנותר לי להשלים זה רווח או הפסד הון במכירה, כאן זה רווח הון ממכירת קרקע שיוצר התאמה שלילית. יופי. Nicely. מתחילים להתכנס למה שנקרא שלבי סיום כמעט, כי עשינו תוך כדי את רוב העבודה. נותר לנו לטפל, בוא נראה במה לא טיפלתי, ספקים זכאים טיפלתי, קרקע טיפלתי, נותר לנו לטפל רק בדיבידנד והון מניות וכולי שכבר טיפלתי. עכשיו, דיבידנד לשלם, שימו לב, זה גם נרמז מהנתונים, תמיד אני מנתח אותו ביחד עם העודפים. כי דיבידנדים מקטינים במועד הכרזתם את העודפים. אז בגלל הקשר ביניהם, אני מנתח אותם ביחד. כמו שברכוש קבוע, אני מנתח את העלות ואת הפחת הנצבר ביחד, וזה מופיע כך גם בניירות העבודה. ואז אני מתחיל לעבוד, איפה התהליך שאני אוהב? שי, אנחנו יודעים את התהליך שאתה אוהב.
אתה אוהב להעתיק את הערכים של הדיבידנד לשלם, ולסעיף שאתה בוחן, לצד הנתונים המילוליים שלו, ואז לשים את זה ליד התבנית כדי לראות איך לתפעל. נכון? בדיוק ככה, כל הכבוד. אז פה אני אלך לזה, כך גם את העודפים שחילצתי. תכף נראה. הופ, מצוין. ואני אקח את כל המצוקי הזה ליד הנתון המילולי ונראה מה אני עושה איתו. יופי. זה אני מוחק מפה. הנה הדיבידנדים. מאוד יפה. אוקיי. במהלך 2023, סילקה שילמה, זה הנתון. זה. אוקיי. מתוך העודפים במקרה המורכב והמייצג שיש בו דיבידנד לשלם, it goes like that. אני מתחיל מיתרת פתיחה. יתרת הפתיחה של העודפים, 1,029,000. יתרת הסגירה של העודפים, מימין, 1,625,000. יופי. יתרת פתיחה דיבידנד לשלם, 12,000. יתרת סגירה דיבידנד לשלם, למה זה נקטע לי? יתרת סגירה דיבידנד לשלם, 10,000. יא. עכשיו מה עוד יכול להיות? אז קבלו. במהלך שנת 2023, החברה שילמה את כל הדיבידנד לשלם מיתרת הפתיחה. כלומר, ה-12,000 הללו שולמו, ההתחייבות הזו קטנה והתאפסה, וכמובן שהקיטון בהתחייבות הזו גם מלווה ביציאה כספית. יציאה כספית שאנחנו לא נסווג אותה לפעילות השקעה, אלא זה לפעילות מימון, כמו הלוואות וכו'. ואחד. מפה אני יכול להסיק שאם בכל זאת נותרה יתרת סגירה של דיבידנד לשלם, הרי שבהכרח יתרה זו נובעת מדיבידנד שהוכרז השנה, אבל טרם שולם. כלומר, פה הפלאג חייב להיות 10,000. צבע צהוב, וזה החילוץ הראשון שלי. למה חשוב לי לדעת מה הדיבידנד שהוכרז וטרם שולם? שתי סיבות. הסיבה הראשונה, שעצם הנתון הזה מהווה פעילות שלא במזומן. כך זה נקרא. אם שואלים בשאלה, מהי השפעת הדיבידנד שהוכרז וטרם שולם על הדוח? מדובר בפעילות שהולכת, המלכה לדעתי קוראת לזה נספח ב', אני קורא לזה פעילות שלא במזומן, זה לא באמת משנה, וזה יופיע בדוח, בנספח הזה, פעילות שלא במזומן הזו, נקודה. למה בפלוס? עניין טכני. כאן, כי זה לא באמת נכנס מזומן, בסדר? כי כותרת היא פעילות שלא במזומן. מה שכן, זה טכני כי זה מגדיל את ההתחייבות בגין דיבידנד לשלם, לכן אני רושם את זה בפלוס, וזה משפיע בעוד מקום. למה? כי אם דיבידנד הוכרז, השנה הכוונה, והוא טרם שולם, למרות שהוא לא הוריד מזומן, הוא כן מקטין את יתרת העודפים. אז אותו סכום מופיע למעשה פעמיים. דיבידנד שהוכרז וטרם שולם מופיע גם בדיבידנד לשלם וגם בעודפים. את הדיבידנד לשלם הוא מגדיל כי ההתחייבות גדלה, את העודפים הוא מקטין כי הכרזת דיבידנד תמיד מקטינה עודפים. לכן עשיתי את החץ ביניהם שנראה את הקשר הישיר שתמיד מתקיים בהקשר הזה. וזה במינוס כי העודפים קטנו, אבל שוב, זו פעילות שלא במזומן. עכשיו, מה לגבי יתר הפריטים? או, על פי נתוני השאלה, אני יודע שהחברה הכריזה על דיבידנד בסכום של 33,000. עכשיו, קבלו, אם הדיבידנד שהוכרז הוא 33,000, ומתוכו טרם שולם 10,000,
אז גם, אז כמה כן שולם? 23 שי. אתה יכול לרשום לנו את זה? מסודר? כן. פיצול, דיווידנד שהוכרז, סלש, דיווידנד שהוכרז וחולק, סלש, דיווידנד שהוכרז וטרם שולם. אני אומר כך, סך הדיווידנד שהוכרז נתון 33,000. מתוכו טרם שולם סכום של 10 מצאתי. לכן הדיבידנד שהוכרז וכן שולם חייב להיות 23,000. וזה יהיה, אופה, החילוץ השני שלי. מה אני עושה עם הסכום של דיווידנד שהוכרז וכן שולם? הוא גם מקטין את העודפים, והוא גם מהווה כסף אמיתי שיוצא לטובת פעילות מימון, כי מעבר לתשלום שביצעתי בגין שנים קודמות דיווידנד לשלם, שילמתי בגין ההכרזה השנה עוד 23. מפה רק נותר לי לחלץ במקרה הזה את הרווח הנקי או ההפסד הנקי, שבשאלה עצמה לא אמרו מה הסכום שלו, ולכן צריך למצוא אותו. עכשיו, לא קשה לי לראות שיש פה רווח. למה? כי יתרת הפתיחה פחות כל הדיבידנדים שהוכרזו, 33,000, יוצא קצת פחות ממיליון. יתרת הסגירה היא הרבה יותר ממיליון, ברור לי שיש כאן השפעה חיובית שנובעת מרווח השנה ולא הפסד. שי, כן. ה-12 כאילו לא יורד ביתרת עודפים כי הוא ירד שנה שעברה כבר? נכון מאוד. אוקיי. רק הכרזה השנה מורידה לי את העודפים. אני אלך לפה. זה היה החילוץ השלישי מבחינתי. וכמובן זה הולך לפעילות שוטפת ב... פלוס. עכשיו שוב, זה לא שבמבחן בהכרח הרווח הוא צריך לחלץ, אולי ייתנו לכם את הרווח וצריך לחלץ את הדיבידנד שהוכרז וחולק או שולם, אבל הרעיון הוא לשים את הדברים מול הפנים, לשבץ, לשחק, לשבץ, לשחק. בעזרת השם, אתם עושים דברים טובים, יהיה לכם בסדר. עכשיו מה שנותר לי לעשות, כמובן, זה לקחת את הערכים פה ולשבץ גם אותם, ופחות או יותר סיימתי. ואני מקווה אגב שיתאזן לי, אני לא מבטיח, כי אם עשיתי איזה טעות חישוב, אז בסה לי, ואני לא אטריח אתכם למצוא אותה, אני אמצא אותה אחר כך ויעלה קובץ מתוקן, קורה לי לפעמים. אני מתחייב שכל התהליך שלי נכון, אבל איך תדע, אתה מעתיק לא נכון, קורה, בן אדם. ועוד בן אדם בן 40. טוב. אז בואו נקווה שיהיה טוב. ואגב, אני לא קיבלתי 100 בחשבונות כשנבחנתי, כי בדיוק היו לי טעויות כאלה בהעתקות וזה. אז בואו נלך לפה, רווח נקי אתם אומרים, נכון? רווח נקי הולך לפעילות שוטפת, קח אותו, מצוין. ויש לנו גם תשלום דיווידנד, בסדר? כשאני מדבר על תשלום דיווידנד בפעילות מימון רק, בבקשה, שימו לב טוב, שאני מתכוון גם לדיווידנד ששולם מתוך ההכרזה השנה, וגם לדיבידנד ששולם בגין יתרת הפתיחה. גם זה וגם זה, וכתבתי את זה גם בתבנית, כדי שלא נשכח. נראה איך כתבתי את זה. תשלום דיבידנד. גם מדיבידנד לשלם מהיתרה, וגם מה שהוכרז ושולם השנה. בסדר? ולדעתי סיימתי גם עם הדבר הזה, וכל מה שנותר לי לדעתי, זה הנושא של המניות, שאומנם חילצתי אותו קצת, אבל עדיין לא ברמת הקומפלט עם כל ניתוח הרכיבים.
אז בגדול אין לי הרבה מה לעשות, רק לשבץ את זה. בואו תראו, כבר עשינו כאן את רוב העבודה. בהנפקת מניות במזומן זה הולך לפעילות מימון. בהנפקת מניות הטבה זה הולך לפעילות שלא במזומן. סיימתי. שימו לב שהנפקת מניות במזומן צריכה להופיע בפעילות מימון, נרשום את זה פה. הנפקת מניות במזומן, יש לרשום את סך התמורה, לא רק את הון המניות או רק את הפרמיה, את שניהם, את סך התמורה. זה היה לדעתי 16, אם אתם זוכרים. זה היה 19, פחות 3 עלויות הנפקה, 17. ולמעשה, אם לא פספסתי כלום, hopefully is packed with excitement, yes! יצא לי טוב. איך אני יודע שיצא לי טוב? קבלו. אני לוקח את הרווח הנקי, מוסיף לו את כל ההתאמות המתבקשות, וזה רווח נקי עם ההתאמות. הרבה בקבוצה שלי שוכחים לסכום גם את הרווח הנקי. רווח נקי עם התאמות, תיזהרו מאוד. אני לוקח את תזרים המזומנים מפעילות השקעה, ממש פשוט סוכם אותו, אני לוקח גם את תזרים המזומנים מפעילות מימון. ועכשיו אני מקווה, זה רק לבקרה, שאם אני סוכם את התזרים מפעילות שוטפת, פלוס פעילות השקעה, פלוס פעילות מימון, הטוטל הוא בדיוק העלייה במזומן מ-95 ל-180, ובמקרה הזה זה מתקיים. זה תמיד הרגע של פחד. לא משנה כמה שנים אני אלמד או אתרגל את זה, בגלל שתמיד יש לי טעויות העתקה, הרבה מקרים יש לי טעויות העתקה וכאלה, וזה מבאס מאוד למצוא אותן דרך אגב בבחינה, אני מודה. זה קרה לי גם כשאני נבחנתי בשעתו, בסדר, אתה משתדל לעשות את הרוב טוב והשם יעזור. נלך לפה, אוי, סליחה, הדרך שלי להראות לכם את זה, זה בצורה יצירתית, אני אומר כל אלה ביחד, כולם כולל כולם, אמורים יחדיו לב אחד, להוביל אותנו ל-85. מצוין. אם לא יצא, שמשמור אותי. עכשיו, אגב, באמת, אם לא יצא במבחן, אתה לא מתחיל לתקן אחורה, אתה יכול לפספס את המבחן. אתה עונה על מה שאפשר, כי יש גם שאלות ספציפיות במבחן, תכף תראו. אז אתה עונה, כותב את הנקודות, מסיים את המבחן ואז. לפחות זו דעתי. כי להתחיל להסתבך, איפה טעיתי, איפה הטקתי, אתה יכול להיגמר מזה. מזומנים לתחילת שנה, זה לא באמת חייבים, זה סתם שתדעו שזה חלק מהדוח, ומזומנים לתום שנה, גם לא חייבים, זה חלק מהדוח. עכשיו, לא לשכוח עוד דבר קטן, שוב, שואלים על זה אמריקאיות, אז כנראה לא תשכחו, שמה נכנס לפעילות מהותית שלא במזומן. כתבתי לכם פה בתבנית מה רלוונטי בקורס, אבל אצלנו היו רק הנפקות של מניות הטבה, ודיבידנד שהוכרז וטרם שולם. אז הנפקת מניות ההטבה הייתה 9,000, ודיבידנד שהוכרז וטרם שולם, היה 10 נדמה לי. כן. זהו. אז זה הדוח כולו, על שלל רכיביו, על שלל הבלגנים, כל היה כיף, נעיף את זה. הנתונים יש לכם למעלה, שלא יהיה מלוכלך שנייה. נעיף את זה. יופי. יופי. עכשיו, השאלה כמובן, אוקיי, שי, נניח שפתרתי את זה באופן חלקי או מלא, הרי המבחן הוא לא מבחן פתוח, אז איך אנחנו נעבוד איתו? ואני אומר לכם, בואו תראו איזה סגנון של שאלות יש בהקשר הזה, הן לא מדי מורכבות, אמנם את השאלות כאן לא ניסחתי בפורמט אמריקאי, אבל בינינו, זה לגמרי לא נורא, כי האמריקאי רק מקל, כי אתה לא צריך לזכור בעל פה, בעל פה את הניסוח. אז שנייה אחת, אני רק עובר לזה, שנייה אחת, שנייה אחת, שנייה אחת, חצי שנייה, בואו נראה.
את הזה לדידית. פו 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 פי פרי פה פי פה פה תם לך ניקייה קטנה, תם לך ניקייה, ניקייה קטנה, תם לך ניקייה קטנה, תם לך ניקייה קטנה, טיטריטה טיטטי, טיטריטה. רגע, אוקיי, נלך לפה, נלך לפה, נלך לפה. נו, אם אתה לא זה. תודה על הסבלנות. אז כאן כתבתי לכם דוגמאות לשאלות, שהטענה היא שאחרי שבונים את הדיווחים, להשיב עליהן זה צ'יפס. עכשיו לכן תהיינה 10 שאלות בסך הכל, אני כתבתי יותר, מה זה משנה? בואו נראה. אז חלק מהשאלות לגבי הדוח, הן שאלות שבסך הכל רוצות שנשחזר נתונים או פרמטרים, אפילו לא שאלות על התזרים קונקרטית, אלא על ערכים שלא היו נתונים, וצריך למצוא אותם דרך ניתוח הרכיבים שביצענו. אז למשל, מה יתרת הפרמיה לתום 2023? חילצתי אותה קודם, נכון? בואו נראה, אתם רואים איזה כיף שעבדתי מסודר? 131, Enter. מהו הרווח הנקי לשנת 2023? עבדתי מסודר, מי יכול עליי? אף אחד. Enter. לאט. מהי ההשפעה של השינוי במלאי על תזרים המזומנים? וכאן צריך להתנסח כמו שהמלכה רוצה. אז תשימו לב טוב, כלומר לבחור בניסוח זה יהיה באמריקאיות, אל תדאגו, אבל שתדעו רגע איך הניסוח ייראה, שלא תחשבו שיש פה משהו מפחיד. רגע. השינוי במלאי, נשניה אקטין את זה, פה למעלה כתוב כאן ירידה במלאי, שינוי הוא מסוג ירידה, אבל ההשפעה היא חיובית, לכן הניסוח בקירוב רב, שבו תתקלו במבחן, אם יהיה דבר כזה, יהיה תזרים חיובי בהתאמות לרווח בסך 3,000. זה מתחבר לשאלה שלך, כי אתה אמרת שייקה, זה לא באמת חיובי, אתה מבטל הוצאה, עזוב, בסדר? זה תזרים חיובי, הכוונה היא שזה יופיע בדוח על תזרימי המזומנים, הערך עצמו כערך חיובי, והוא יופיע בקטגוריה של התאמות לרווח. להתרגל, בסדר? מהי ההשפעה של השינוי בספקים? בואו נראה איך זה ינוסח. שינוי בספקים, יש כאן ירידה בספקים, נכון? ואז אנחנו קוראים לזה תזרים שלילי בהתאמות לרווח בסך 29. לא נורא. נקסט. מהי ההשפעה של רווח הון ממכירת הנקניק על תזרימי המזומנים? מה? מתי הרווח הון ממכירת נקניק? רווח הון ממכירת קרקע. היה הפסד הון. אז זו טעות שלי בניסוח, בסדר? אני כותב פה, הפסד הון. בסדר? או שיגידו לכם רווח הון או הפסד הון, לא משנה. מה ההשפעה של רווח הון או הפסד הון? בסדר? ואז אתה אומר, אוקיי, היה לי הפסד הון ממכירת מכונת נקניק 2000, ואיך הוא משפיע? תזרים חיובי בסך 2000 בהתאמות לרווח. מהי ההשפעה של השינוי ביתרת ההלוואות לזמן קצר על תזרימי המזומנים? ירידה בהלוואות לזמן קצר, תזרים שלילי בפעילות מימון, בסך 6,000. שי. בבקשה. התזרים חיובי בהתאמות לרווח על המלאי, המלאי הוא היחיד שכאילו זה הפוך, כי הרי בלקוחות, כתבת ירידה בלקוחות, אבל זה במינוס, במלאי יש ירידה במלאי, אבל זה בפלוס. לא נכון. הכל עובד הפוך. ירידה בלקוחות וזה כאילו בפלוס. אוקיי, סבבה, הסתכלתי על העלייה בחייבים. לקוחות חייבים לי, אחי, הסתכל פה בתבנית. כן, שזה הפוך. אותו דבר פיקס. לקוחות חייבים לי, אותו דבר פיקס, אותו דבר סופקים. אז תמיד זה יהיה כאילו בשאלה מוסך הפוך גם. כאילו תזרים חיובי, זה אומר שיש לי ירידה בלקוחות, נגיד. נכון.
אבל אם זה בספקים זה בדיוק להפך, אז צריך להיות מאוד... כן, אוקיי, סבבה. יופי. מהי ההשפעה של רווח או הפסד מהעלייה או ירידת ערך? בוא נראה, אני לא זוכר אם היה פה רווח או הפסד. במקרה שלנו היה הפסד מירידת ערך, ואז תזרים חיובי בהתאמות לרווח 65,000. מהי ההשפעה של הנפקת מניות ההטבה על הדוח על תזרימי המזומנים? פעילות שלא במזומן בסך 9,000, לא צריך חיובי או שלילי כי לא במזומן זה סתם תיאור. מהו סכום הדיבידנד הכולל ששולם במזומן? כאן צריך מאוד להיזהר, אבל עשיתי את זה טוב בדוח, כי זה כולל גם דיבידנד ששולם על חשבון שנה קודמת, וגם דיבידנד שהוכרז ושולם השנה. תזרים, שלילי ופעילות, מימון, בסך, תכף נזכר כמה זה היה בטוטל, 35,000. אתם רואים, בהרבה מקרים ישאלו אתכם על פריטים ספציפיים, ואז יש את הפריטים שהם קצת מבאסים כי יכולים להיות טיפה בנגררות, אלה החיים. מהו סך תזרים המזומנים מפעילות שוטפת? תזרים חיובי בסך 643,000 ש"ח. מהו סך תזרים המזומנים מפעילות השקעה? תזרים שלילי לפעילות השקעה בסך 518,000 שקלים, סוגריים זה מינוס. בסך תזרים המזומנים מפעילות מימון, תזרים שלילי בסך 40,000. בום! שקלקה! אני מאוד מרוצה, לא יודע מה איתכם. עשינו עבודה יפה וקשה. יפה, יפה, יפה. עכשיו זה היה בעצם העדכון המרכזי שאני רציתי לעשות, לשחק לכם עם תהליך מההתחלה עד הסוף, עם כל ניירות העבודה, עם כל השחזורים, כל הטק, טק, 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 טק. עכשיו את הדבר הזה אגב, אתם לומדים כמו, כאילו מי שרוצה, כן? מי שאומר לא, לא נוח לי השיטה הזאת וזה, אני משתדל להסביר כמו שאני, הכי טוב שאני יודע, כן? תלמדו את השיטה הזאת פרפקט, כאילו מבחינתי תתחנו את נייר העבודה הזה 200 פעם, כי אין לכם את הניירות האלה בדף הנוסחאות, אין, אתם חייבים לשרוק אותו, גם אם אתם עושים אותו 200 פעם וזוכרים את המספרים. עכשיו הרבה אומרים לי, שייקה, אז אני אפתור מבחנים אחרים, אין בעיה, זה מצוין וטוב, אבל מה שקורה בהרבה מקרים במבחנים אחרים, זה שאתה פותר מבחן, פתאום יש איזה פינה של הפינה, היא לא מסתדרת לך, ואם הפתרון לא עוזר לך ואנחנו לא מספיקים לעזור בזמן כי שבת, אז כאילו נדפקת, אתה מבין את הכוונה? אז אני אומר סבבה לנסות את זה, אבל אני אומר לכם, טוב, אתם לא יכולים לסמוך עליי כי רובכם לא למדתם אצלי, אבל מי שמסוגל לסמוך עליי, אם אתם תלמדו טוב את התהליך, הציון שלכם, לדעתי, אולי תוכלו לכתוב לי מייל אחר כך, אולי אני טועה, אבל הציון שלכם בשאלה התזרימית יהיה בין 32 ל-40 בעזרת השם, כי תמיד יכול להיות שפיץ ואתה גם ככה לא תצליח לעלות עליו בחלק מהמקרים, לא אתה, מדבר עליי, בסדר? אז אתה לומד את כל התהליך המרכזי, פרפקט, אתה בא למבחן כמו נינג'ה, בסדר, יש שתי סעיף אחד קשה, שני סעיפים קשים, בסדר, מודד. זה מה שאני ממליץ, כי להתחיל להתפזר, ובדיוק תהליך הפתרון בפתרון של המלכה, הוא פתאום היה קצת שונה, הוא קצת יותר מתומצת, והסתבכתי, והרדתי הביטחון, תעבור יפה, כמובן אנחנו פה לעזור, זה אבל מדהים. זה בגדול הכיוון, אני אשלח לכם עכשיו עותק, מעבר לזה שאני גם אעלה את זה לאתר של המילואים ביחד עם ההקלטה, וזה מי שירצה לשמוע אותי פעמיים, במהירות כפול 2 אומרים לי שאני יותר מובן. תכף נראה. אני אשלח לכם, בואו נראה אם זה העדכני ביותר. רגע. כן, נראה לי שזה בסדר. שקלקה. ואם יש לכם עוד, סליחה, זהו.
יש לכם עוד הערות, דברים עקרוניים, משהו שהוא ככה יותר in the little, שהוא לא מחייב פתרון שאלות, כי צריך להתקפל לשלבי סיום, אני לא בלחץ, טוב? אבל להתקפל, אז תגידו לי. נושמים? יש כאן מישהו שהבין מה זה, מה עשינו? לא, לא מסוגל לפתור, אבל הבין? כאילו אומר, אוקיי, אני בגדול מבין את הפלור, בגדול נראה לי אני אצליח להשתלט על זה. בגדול. כן, בגדול, אי אפשר באטרף כזה, אבל בגדול. אתה אומר, כן, הבנתי, שי, אני לא בדיוק עקבתי אחריך, ככה אני הייתי עושה בתור סטודנט, גם יש לי הפרעות קשב. אני אומר, לא הצלחתי להגיד את המרצה, אבל הבנתי את הלוגיקה. הבנתי שאני לוקח את הדברים ומנסה להשלים. הבנתי שהסעיפים הפשוטים יש להם הגדרה חד משמעית, אין לי ברירה, אני חייב לשנה. הבנתי שסעיפים מורכבים, אני לוקח את הנתונים, לוקח את הנתון עצמו, מתחיל לשבץ, מתפלל לשחזר את הנעלמים, מעביר אותם חזרה, יש פה תהליך, ובסדר, מה לעשות, קשה לזכור אותו, אבל זה... כן, מצריך תרגול. מאוד, מאוד. אני קורא לזה אפילו לא תרגול, אני קורא לזה גיוץ. אני אומר, עוד לפני התרגול, אתה מגייץ אחי, טק, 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 שתיל, טק, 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 אותו דבר, מלא פעמים, טק. מדפיס את זה על חולצה, מדפיס את זה על המצח של החברה, עושה מה שאתה צריך. אתה ניגש במועד הקרוב? ניגש, ברור, יש לי ברירה. יאללה. איך היה אומר? נראה מה נספיק ביומיים. המישהו שעבד איתי כשהייתי ברמון, כשרתתי ברמון, אזרח עובד צהל, מה זה חמוד, מה שפרידמן? היה אומר לי, ברירה תמיד יש. לא הייתי אומר לו, אין ברירה, ברירה תמיד יש. הוא צודק. בסדר, אז אם השתיקה המביכה הזו הגיעה לסיומה, אז אולי את החלק המוקלט לפחות של המפגש נעצור כאן. אני רוצה להודות במידה רבה לצופים בבית, במידה משמעותית לנוכחים באולפן, מקווה שהייתה עזרה קטנה במה שעשיתי, שלכם בהצלחה ובלי בלגן. תודה רבה. תודה רבה, שי.